בתוך חצר של בית ספר, שיגור ודאי ממנה. מה אני חופה? מוכנים. אז אנחנו זיהינו גם כן. אז אין פה שיגורים, אנחנו נצא לבצע. ושיגור. מה אתה רשאי? 2, 3, אישה, גר. ארבע, שלוש, שתיים, אחד. על הפחד! הרגע שהוא מגיע לגובה הזה, זה הגובה. בתוך כיתה, בתוך הבית ספר, עושים סדין, והנה, תראו מה יש בפנים, קלאץ' עם מחסנית בהכנס, וסט מזובד עם מחסניות, שלושה קלאצ'ים. בתוך הבית ספר, נשים לחדר, רואים מזוודה.
פותחים, רואים וסט מזווד במחסניות. הלאה, קדימה, זרוק רימון! זרק, אתה אחרון? הלאה, מה אתה מצדק? תראה למעלה. עוד למעלה, זה היה טוב.